היי יוש, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. היום אני עושה סקירה על המברשות של מיס טומי בשיתוף פעולה עם מיקאלה. זו הקופסה המהודרת והמקדימה שקיבלתי, ואלה המברשות שאיתם עשיתי את כל התור שמוצא עליי. אז אם אתם רוצים לראות מה חשבתי על המברשות, פשוט תמשיכו לצפות. אבל שנייה לפני כן, אל תשכחו להכין לכם איזה כוס קפה נעימה וחמימה כי עוד גשם בחוץ, ואנחנו נתחיל לקשקש על כל המברשות ומה חשבתי עליהן. בואו נתחיל. מטל קפה וגשם בחוץ, יום מושלם, מושלם. אז כן, אני קודם כל רוצה להתנצל על הרעש שיש בחוץ. בונים בית צמוד אלינו. לא משנה איזה חדר אני אלך, הכל סגור, נעול. עדיין שומעים טיפה את הקידוחים, אני מקווה שאתם לא תשמעו אותם. אני נמצאת בקליניקה שלי, כי גיליתי שיש פה אחלה תאורה אחרי שעשינו סדר מכל התעצועים. ושמתי פה שטיח, אז אני מקווה גם שלא יהיה הד מטורף, אבל כן, פשוט בואו נתחיל, יאללה, מספיק לברבר. אז כן, המברשות, בואו נתחיל מהאריזות. קופסה יוקרתית, הכי לגז'רי והכי טומי שיכול להיות, השילוב של הלבן עם הצבע, הוא מין ורוד פודרה, נוטה לחום מאוד עדין, מושלם. הידיעות המושלמות האלה מסרט מגניב לגמרי. כשפותחים את הקופסה, מגלים בפנים, זה על מזט. מלא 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 קופסאות וניירות, והקופסאות בעצם כל מברשת הייתה ארוזה בתוך קופסה, בצבע ורוד, עתיק, מושלם, בייבי, עם הפס הזהב, כיתוב לבן, נגיעות קטנות של שחור, פשוט באמת השקעה מטורפת באריזות שעושה באמת הרגשה כיפית ולאגז'רית כזאת לפתוח חבילות, מתנות, ואיזה כיף. אז כן, כתוב פה מיקאלה ומיס טומי, יש פה בעצם את הצורה של המברשת. הכל המברשות לא מנוסות על בעלי חיים, שזה מאוד חשוב, הן סינתטיות, הן גם לא מסיב שערה טבעי. יש פה ברקוד שאפשר לסרוק אותו ולקבל בעצם סרטונים וטיפים על איך להשתמש במברשת שאותה אתם סורקים. באמת, אני חושבת שחשבו פה כמה צעדים קדימה על האריזה והיא פשוט מגניבה. אין לי מה להגיד. אריזות, הכל טוב. עכשיו בואו ניגש לדבר על המברשות, זה הכי חשוב, איך הן פועלות, מה הן עושות. אז יאללה, פשוט בואו נתחיל. אני אתחיל ממברשות העיניים. אני חושבת ארבע מברשות מאוד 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 טובות, באמת טשטשתי איתם את כל הצלליות שיש לי על העיניים, אני מאוהבת בהן, הן באמת עשו עבודה מאוד טובה. אני חושבת שהמברשות באיכות מאוד גבוהה, התכנון שלהם נכון מבחינה ארגונומית. המברשת הזאת שנקראת MT2, שבעצם לטשטוש של השקע, היא נכנסת בדיוק לשקע, היא לא רחבה מדי וככה מטשטשת נכון בדיוק את המעברים. אני ממש אהבתי, בואו נדבר גם על עיצוב, הזהב עם הוורוד, פשוט מושלם. גם הדמתי לכם את האיפור לזה. אבל כן, ממש אהבתי את המברשת הזאת. המברשת MT9 היא בעצם מברשת לנקודות אור, באמת נכנסת בדיוק פה לחלק של הזווית הפנימית, בדיוק מתחת לגבה, בדיוק בגודל הנכון, בדיוק ב... כאילו היא ריקה, אבל מצד שני עדיין אפשר לעשות איתה משהו מאוד ממוקד של מה שאנחנו צריכים. אז וואלה, טומי, שיחקת אותה, אין לי מה להגיד. מברשת אייליינר, לא השתמשתי בה היום כאייליינר, דווקא היום השתמשתי בה על השפתיים. תראו את זה בסרטון אחר, מה קרה לי, קרה לי משהו נורא, אבל לא נורא, אנחנו נתגבר על זה. אבל כן, אחלה מברשת, ואני... יש לי הרגשה שאני הולכת לאהוב אותה גם לאייליינר, והיא נקראת MT7. תמיד טוב שתהיה מברשת כזאת למי שאוהבת לעשות אייליינר עם מברשות דקות. היא לא דקה מדי, אבל מצד שני הקצה שלה מאוד דק, ולדעתי היא תעשה עבודה מעולה. מברשת MT1, מברשת להנחת צלליות, מברשת מעולה, באמת אין לי משהו להגיד. מה שכן, הייתי שמחה לראות מברשות נוספות בליין הזה. זה באמת מקבץ מאוד מצומצם של מברשות, והייתי שמחה לראות עוד מהן, כי הן באמת טובות. אז טומי, עשית אחלה עבודה. עכשיו בואו נעבור למברשות פנים.
במברשות פנים גם כן יש 4 מברשות, סך הכל 8 מברשות בכל הליין שהם הוציאו. ככה, נתחיל עם זאת. MP8. מאוד אהבתי את המברשת, מאוד מזכירה לי את המברשת, את המברשות של זוגיבה שיש לי שאני חורשת עליהן. רגע, קטנה יותר. בדיוק שתפתי אותה. אותו רעיון, מברשת עם ראש עגול יחסית קטן, אז הוא יכול לשמש גם לקונסילרים, גם למייקאפ, גם כמובן לכל החומרים הרטובים, אם זה להצללות ואם זה לסמקים. מברשת מעולה, אין לי מה להגיד, הנחתי איתה את כל המייקאפ היום, והיא באמת עשתה אחלה עבודה, לא השאירה לי קבקובים של המייקאפ, פסים כאלה שאתם מכירים שיש לפעמים מברשות שמשאירות פסים, לא קרה, באמת אחלה מברשת. מברשת שנייה שמאוד אהבתי זה MT4, זה המברשת הזוויתית הזאת, איתה שמתי גם את הסומק, גם את הברונזר, גם עשיתי הצללה מאוד קטנה, והשתמשתי בה בעצם לכל הפנים, אחלה מברשת, היא גם כן יחסית רכה, ולפי מה שראיתי בסרטון של תומי אפשר להניח איתה גם מייקאפ אם אני לא טועה, אבל אל תפסו אותי במילה, בעיקרון עם כולם אפשר לסינתטיות אז אין שום בעיה, פשוט לקבל כיסוי הרבה יותר עדין, מכיוון שעשיתי הכי גלם כאילו באיפור שיכול להיות, אז הלכתי על מברשת קצת יותר דחוסה. כן, אחלה מברשת, גם ארגונומית מאוד נוחה לשימוש. גם אני חייבת לציין שהאורך של הידית והמשקל כאילו הן מאוד נוחות לעבודה. יש מברשות שלפעמים הידית עבה מדי, צרה מדי, משהו לא מסתדר בשיווי משקל ביניהם, פה הכל מתוכנן בצורה נכונה ונוחה לעבודה. מברשת נוספת, זה ה-MT6. להגיד את האמת, אני לאחרונה עושה פחות ופחות הצללות, לא כי יש לי משהו נגד הצללות, אלא כי אני פחות אוהבת המראה הזה כרגע, אני יותר מתחברת לטבעי, כן אני שמה ברונזר, פחות הצללות חזקות, הייתי חייבת להשתמש בה רק כדי לראות איך היא. היא באמת מעולה להצללות פה באזור של האף, הצללות באזור הקבלסת, וכמובן שאת כל האזור הזה אפשר לעשות את ההצללות, אחלה מברשת. אני חושבת, כאילו הייתה לי נוחה לשימוש, אבל יש מצב שאם הייתה טיפונת יותר דחוסה, כאילו הסיבים היו קצת יותר קשים, אולי הייתי אוהבת אותה יותר, לא בטוחה. ו-MT5, המברשת האחרונה שאמורה להיות לסומק, לפידור וכאלה, חייבת לציין שזו המברשת היחידה שהתחסבה אותי. היא שטוחה מדי מכדי להיות מברשת צומק. אני אוהבת מברשת צומק שלי קצת יותר פלאפיות בסגנון הזה. שהן טיפה יותר פלאפיות, יש להן טיפה יותר גוף, או למשל זאת של זואיבה, שהיא גם מזכירה את זאת, אבל יותר פלאפית. אתם רואים את ההבדל? מקווה שתוכלו לראות, להבין על מה אני מדברת. זאת הרבה יותר פלאפית מזאת, זאת יותר דחוסה ושטוחה. שזאת הייתה לי נוחה, כן? לא יכולה להגיד עליה כלום, אבל זאת כאילו חסר לה פלאפינס. אני כאילו באמת, אני מחפש את המילים. ברגע שאם היה לה את זה, זה היה לי יותר נוח. היא כן כנראה תהיה נוחה להצללות, אבל זו המברשת היחידה בליין שאני פחות התחברתי אליה, אני פחות אוהבת מברשות אלה. באופן כללי גם תראו את כל מגוון המברשות שאני משתמשת בהם יום יום, אין שום כאלה, אני לאחרונה ממש לא משתמשת בכאלה, וזה בסדר, כי לכל אחת יש את העדפות שלה, את ההרגלים שלה, והכל בסדר. אז כן, אם זה מברשת אחת מתוך 8 שאני פחות אהבתי את הצורה שלה, לא כי היא לא איכותית או משהו כזה, אני חושבת שעשיתם אחלה עבודה, תומי ומיקאלה, תמשיכו. תומי, אני באמת רוצה להגיד לכם, תומי הפכה לחברה טובה, בזכות זה שגם נפגשנו בהרבה אירועים וגם שאיפרתי אותה במילון היופי, ואני חייבת לצייר לכם, היא בחורה מדהימה שהגיעה כל כך רחוק בזכות עצמה, בזכות עבודה קשה, בזכות אמביציות מטורפות. באמת אני מקנה בה קצת ומקווה שיהיה לי את המיט ממה שיש לה ביכולות שלה וברצון שלה. וטומי, תמשיכי לעשות עבודה מדהימה, תמשיכי להפתיע אותנו, תמשיכי להוציא מוצרים, כי אני חושבת שיש לך את זה בגדול. אני באמת יוצאת וככה רוצה לבקש מכם, תפרגנו, פרגון זה דבר טוב, במיוחד אישה שהיא ישראלית והיא צעירה ויזמת עסקים
מדהים, אני אוהבת נשים כאלה, אני אוהבת נשים שהן לא מפחדות לדבר ולא מפחדות לעשות את מה שהן הכי אוהבות. אז כן, טומי, כל הכבוד. אני באמת, מהיום, מ-11 לחודש, יום ראשון, בשעה 11 בבוקר, המברשות האלה זמינות באתר, גם באתר של גילטי למחירה. אז אם אתם מחפשות מברשות איכותיות במחיר הנגיש, אני חושבת שאלה אחלה מברשות. ואני כמובן אמשיך להשתמש בזה. אז אני מקווה שאהבתם את הסקירה שלי, תעשו לייק אם אהבתם, תרשמו לי בתגובות מה אתם חשבתם על המברשות אם כבר התנסיתם בהם, וכן, ונתראה בסרטון הבא. Love you!